שלום לכולם, אני עמית, אני מהנדסת אפליקציה בתחום הבינה מלאכותית, האצת ביצועים וניתוח נתונים. בהמשך לסשנים הקודמים בנושאי בינה מלאכותית, היום אנחנו נכיר את היכולות בתחום ה-reinforcement learning ונראה איך אנחנו יכולים ליישם את הטכנולוגיה הזו אל תוך הפרויקטים שלנו. אז אנחנו נתחיל בלהבין מה זה בכלל reinforcement learning ומה מבדיל תהליך שכזה מתהליכי בינה מלאכותית אחרים. אנחנו נמשיך בלדבר על האינטואיציה שעומדת מאחורי בניית פתרון בגישת reinforcement learning ועל ה-workflow של פתרון כזה. ובסוף אנחנו נראה דוגמה להנחתה של רקטה בגישת reinforcement learning. אז בואו נתחיל. אז מה זה reinforcement learning ואיך זה שונה מגישות machine learning אחרות שאנחנו מכירים? reinforcement learning היא גישה אחת של machine learning, שבגישה הזו הלמידה קורית בעזרת ניסוי וטעייה. זה קורה בניגוד לשיטות מסורתיות של machine learning שבהן יש לנו דאטה שהוא מתויג ודאטה שהוא לא מתויג. בשיטה מסורתית של machine learning אני מספקת למודל תמונות של מכוניות. אותן תמונות יעברו בתוך רשת נוירונים שתבצע סיווג של התמונות. כך שאנחנו נקבל בחזרה מה הסיכוי שאכן בתמונה יש לי כלי רכב מסוג אחד או מסוג אחר. לדוגמה, מסעית, אופניים, אוטו. ה-workflow שציינתי כעת הוא עבור דאטה שהוא מתויג. מה זה אומר? זה אומר שכל התמונות שאני סיפקתי למודל הגיעו עם תווית מסוימת, שאומרת בעצם מה התמונה מכילה. אותה רשת נוירונים מתאמנת על למידת המאפיינים של כל סוגי המכוניות, ועל יכולת ההבחנה בין הסוגים השונים. בסוף אני אקבל מודל מאומן שיכול לבצע חיזוי על גבי תמונות שהוא מעולם לא פגש. אבל גישת reinforcement learning היא שונה. תהליך הלמידה קורה בעזרת ניסוי וטעייה. אנחנו לומדים דרך אינטראקציות. ככה אנחנו בעצם לומדים מה עובד ומה לא עובד. בואו נסתכל על שלושת תהליכי העבודה שקיימים עבור machine learning ועל ההתנהלות עם דאטה עבור כל אחת מהגישות. אז כשאנחנו מדברים על unsupervised learning, אנחנו בעצם משתמשים בדאטה שהוא לא מתויג. מה שזה אומר, זה אומר שלכל תמונה אין תווית שמתארת את התוכן שלה. בשיטה הזו אנחנו יכולים לקבץ אובייקטים דומים על בסיס פיצ'רים מסוימים, שיטת קלאסטרינג. בגישה של reinforcement learning, אנחנו בעצם לא צריכים להכין דאטה מראש. הדאטה מיוצר על ידי אינטראקציה שקורית בין הסוכן, האג'נט, לבין הסביבה שהוא נמצא בה. בזכות האינטראקציות האלה, הסוכן לומד באופן דינמי את ההתנהגות של המערכת. בואו נסתכל על התמונה שמולנו. יש לנו מכוניות שנוסעות בכביש מהיר. הרעיון שאנחנו רוצים ללמוד הוא את עיקרון העקיפה. אם אנחנו נמצאים בנתיב הימיני מאחורי המכונית הלבנה ואנחנו רוצים לעבור נתיב לשמאל, לעקוף ולחזור חזרה לנתיב המקורי, שבפועל כשאנחנו נוהגים ברכב ורוצים לבצע עקיפה, אנחנו חושבים על כמה פקטורים לפני שאנחנו יוצאים לעקיפה. אנחנו בודקים את המראות, מסתכלים אם יש רכבים לצידנו, האם אנחנו יכולים לעבור נתיב או שזה מסוכן. אם נחשוב ממקום של reinforcement learning, בעצם אנחנו צריכים ללמד את המערכת מה זה טוב ומה זה רע. המערכת לא יודעת להסיק מסקנה על התפיסה המרחבית שניצבת מולה. מערכת שהיא מבוססת reinforcement learning תערוך ניסויים על מנת להבין מה עובד ומה נכשל כחלק מהתהליך של הלמידה. בגישה של reinforcement learning אנחנו נבצע ניסויים כדי ללמוד את השטח. לדוגמה, אנחנו ננסה האצה ואז מעבר נתיב, או האטה ואז מעבר נתיב. אנחנו בעצם מנסים להבין מהי הדרך הטובה ביותר לביצוע המשימה והשלמת המטרה. זה בעצם שורש הפתרון בגישה של reinforcement learning. אם אנחנו חוזרים לרגע לגישה קלאסית של machine learning ומדברים על supervised learning, אז אנחנו נוכל לקחת את התמונה שהרכב רואה ברגע T ולתייג אותה על בסיס פיקסלים, תהליך שנקרא Semantic Segmentation. בכך אנחנו בעצם מקטלגים אובייקטים שונים שמנחים את הרכב לאזורים שמותרים ואזורים שהם אסורים.
אם נחשוב על טכניקות מסורתיות של image processing, בעצם הטכניקות האלה משמשות אותנו לתיוג התמונה למקטעים של קבוצות שונות, כלומר איפה הכביש, איפה השמיים, השוליים, המכוניות וכולי. ושימוש בטכניקות של image processing הוא אפשרי, אבל הוא מסובך ואינטנסיבי. לכן אנחנו נוכל גם להשתמש ברשתות נוירונים על מנת לפשט את התהליך הזה ולאבד באופן מהיר וקל יותר את אותן תמונות. זאת גם הסיבה שאנחנו רואים יותר ויותר שימושים של רשתות בתחום של image processing וcomputer vision, כי השימוש ברשתות מקל על העבודה שלנו ומפשט את שיטת הפתרון עבור בעיות שהן בעיות מורכבות. הרבה פעמים שאנחנו נעלה את הצורך בגישה של פתרון reinforcement learning, אנחנו בעצם נתכוון ל-deep reinforcement learning. ומה זה אומר? deep reinforcement learning הוא בעצם שימוש ברשתות נוירונים על מנת ללמוד את התהליכים של ניסוי וטעייה. אנחנו בעצם מדברים על שילוב של deep learning ו-reinforcement learning, לדוגמה לבעיה של החלפת נתיבים. אם אנחנו חושבים לעומק על התהליך של ללמוד לבצע עקיפה, אז לבצע סימולציה כזאת בחיים האמיתיים תהיה סכנה ממשית וגם תהליך שהוא מאוד יקר. תהליך של reinforcement learning יכול לדרוש החל מ-100 ועד כמיליון ניסויים כדי למצוא את התשובה הנכונה. אנחנו בעצם מנסים ללמד מכונית לעבור נתיב באופן שהוא עצמאי על בסיס מאגר של תמונות. אם אנחנו נפרק את התהליך לשלבים, אז השלב הראשון הוא בעצם רק הפענוח של התמונה. להבין מה המכונית רואה, וזה בפני עצמו תהליך שהוא אינטנסיבי של תיוג וסיווג של מקטעים. זאת הסיבה שאנחנו רוצים לעבור לעבוד במרחב וירטואלי שמממש את אותן סימולציות שמבוססות reinforcement learning עבור המערכת והסביבה שלנו. זה מהיר יותר ובטוח יותר. אנחנו גם נוכל לנסות סימולציות שקשה מאוד לסמלץ בחיים האמיתיים, כמו זאת שאנחנו רואים עכשיו. גם MATLAB וגם Simulink עומדים לרשותכם לבניית סביבה ומערכות וירטואליות מתאימות. אוקיי, אחרי שהבנו את הקונספט שעומד מאחורי גישת פתרון מסוג reinforcement learning, בואו נדבר על האינטואיציה לבניית פתרון שכזה ונדבר על ה-workflow של הפתרון הזה. אני רוצה שנגדיר יחד כמה מושגים בסיסיים ב-reinforcement learning דרך דוגמה של מטוטלת הפוכה. המטרה של הסימולציה היא להשאיר את המטוטלת מאונכת לעגלה, בזווית של 90 מעלות. הסביבה בעצם מכילה מטוטלת שמחוברת בעזרת מפרק לעגלה שנעה על מסלול ללא חיכוך. הסוכן הוא בעצם העגלה, והוא לומד איך להשאיר את המטוטלת מאונכת. המצבים האפשריים שנבחנים הם המהירות, המיקום של העגלה והזווית של המטוטלת עם הנגזרת שלה, כשהסוכן יכול להפעיל כוח של בין מינוס 10 ל-10 ניוטון על גבי המפרק כדי להשאיר את המטוטלת מאונכת כלפי מעלה. המדיניות היא בעצם הלוגיקה שנלמדת על ידי העגלה, הסוכן, לבחירת הפעולה הנכונה עבור כל מצב נתון של המערכת. כשכל פעם שהמטוטלת תישאר מאונכת, הסוכן יקבל נקודה כגמול על הפעולה הטובה שהוא עשה, וכנס של כ-5 נקודות כשהמטוטלת נופלת. ההטמעה הסופית תראה כך, כשבעצם אנחנו רואים שאיסור של אלגוריתם שהוא מבוסס reinforcement learning הוא של ניסוי וטעייה תוך כדי פיתוח מדיניות. אז הסביבה מאוד מאוד קשורה למערכת, אבל הסוכן והמדיניות יקבעו על ידינו כחלק מהגדרת הבעיה. בואו נדבר על הסוגים השונים של הפוליסיז. פוליסי היא בעצם מיפוי עבור הפעולות האפשריות שהאג'נט יכול לבצע בהתבסס על האובזרוויישן שהוא מקבל מהסביבה. במהלך האימון, האג'נט יעדכן את הפרמטרים של הפוליסי שלו, כך שהוא יוכל למקסם את הרווח שהוא מקבל מהפרס, הגמול על הפעולה הטובה, לאורך טווח ארוך. בעצם, reinforcement learning agents מתבססים על שתי פונקציות שערוך, האחת מדמה את הפוליסי והיא נקראת אקטור, ובה אנחנו בוחרים את הפעולה הבאה לביצוע על בסיס האובזרוויישן הנוכחי. השנייה היא בעצם מדמה
פונקציה שמודדת את הרווח שנצבר לאורך כל הסימולציה, ונקראת קריטיק. אותה פונקציה צריכה לשערך מה יהיה הרווח המצטבר בהתבסס על הפוליסי שמיוסמת. יש לנו כמה דרכים לייצג פוליסיז במטלאב, כשאחת השיטות לייצוג פוליסי היא שימוש בטבלת חיפוש. עבור בעיות שהן פשוטות יותר, עם מרחב פעולות של תנועה קטן יותר, הדרך הנוחה ביותר לייצוג פוליסי היא בעזרת טבלת חיפוש. כל תא בטבלת החיפוש מציין את אפשרות התנועה שהאג'נט יכול לבצע. כאן לדוגמה, בנקודה האדומה, אנחנו יכולים לבחור לזוז או למטה או ימינה. אלה הן הפעולות האפשריות שמתוכה נבחר האג'נט אחת כפעולה הבאה שלו. עבור בעיות שהן בעיות מורכבות יותר, עם מרחב תנועה גדול יותר, יהיה לנו קשה לבנות טבלה שמייצגת את כל האפשרויות שעומדות בפנינו בצורה נוחה. מעבר לכך, למרחבי תנועה שהם לא דיסקרטיים, אלא רציפים, אנחנו לא נוכל לממש פוליסי של טבלת חיפוש. דרך נוספת לייצוג פוליסי היא בעזרת רשת נוירונים. כיום זוהי הדרך הפופולרית ביותר לייצוג פוליסי. רשתות נוירונים בעצם משמשות אותנו כפונקציה של הפוליסי שדרכה ניתן לפתור בעיות שהן בעיות מורכבות. וכחלק מתהליך קבלת ההחלטות, הרשת תקבל את ה-observations שמתקבלות מהסביבה כקלט, ותייצא פלט של הצעד הבא. אני הזכרתי שתי גישות עיקריות שמשמשות אותנו ליישום הפוליסי. אתם תוכלו ללחוץ על הלינק למטה לקבל מידע נוסף. אבל איך אנחנו נדע איזה אלגוריתם reinforcement learning מתאים לאג'נט שלנו? במטלאב קיימים לנו מגוון אג'נט שאופי הפעולה שלהם משתנה בהתאם למספר קטגוריות. השוני הראשון מבוסס על קבלת ה-observations. השוני יהיה קבלת מדדים באופן שהוא דיסקרטי או באופן שהוא רציף, שכל הסוכנים שאנחנו נשתמש בהם יכולים לקבל observations שהם דיסקרטיים, ואלה שמסומנים יכולים לקבל observations שהם רציפים. השוני השני הוא המלצה על אקשן. מהי בעצם הפעולה הבאה? גם כאן אנחנו עושים הבחנה בין האם הפעולות שלי הן פעולות דיסקרטיות או פעולות רציפות. האלגוריתם המודגש יכול לעבוד עם פעולות שהן רציפות, וכל האחרים עם פעולות שהן דיסקרטיות. השוני האחרון הוא מתבסס על פעולה על סמך מדיניות, שדיברנו מקודם על האקטור והקריטיק, ואמרנו שקריטיק מתבסס על הבחנה ופעולה, כך שהפונקציה מחזירה פלט של מה הערך הצפוי של הגמול המצטבר, בהינתן שבחרנו לבצע את אותה פעולה. ואילו האקטור מתבסס על הבחנה שמתקבלת, ומחזיר את הפעולה שכדאי לנו לבצע, כך שאנחנו בעצם ממקסמים את הרווח המצטבר. סוכנים שהשתמשו בפונקציית הקריטיק לבחירת הפעולה, כלומר policy off, הם סוכנים שנקראים גם value based, והסוכנים האלה מסומנים כעת, והם יעבדו טוב יותר עם מרחב פעולות שהוא דיסקרטי. סוכנים שמשתמשים רק בפונקציית האקטור לבחירת הפעולה, כלומר policy on, הם סוכנים שיקראו גם policy based, והם סוכנים פשוטים יותר שעובדים טוב יותר עם מרחב פעולות רציף, אבל יש לשים לב לרגישות לרעשים. סוכנים שמשתמשים באקטור ובקריטיק הם המסומנים. במהלך האימון האקטור לומד מהי הפעולה הטובה ביותר על בסיס הפלט שמתקבל מהקריטיק, במקום להשתמש בפונקציית הגמול ישירות. סוכנים מהסוג הזה יכולים להתמודד עם מרחב פעולות שהוא רציף או מרחב פעולות שהוא בדיד. בואו נעבור עכשיו לדוגמה פרקטית למימוש של פתרון בגישת reinforcement learning. המטרה שלנו היא להנחית את הרקטה בראשית הצירים, במקום מוגדר על גבי הקרקע, בעזרת אימון של סוכן עם סט פעולות דיסקרטיות. אנחנו רוצים ללמד מחשב איך אנחנו מנחיתים רקטה, אנחנו נעשה את זה על ידי שימוש בנתונים כמו מהירות, זווית ועוד. כל אלה יתארו מערכת שלמה של רקטה עם 3 דרגות חופש, שהתנועה שלה נשלטת על ידי מדחפים,
כשיש לנו agent עם מרחב פעולות דיסקרטי, שבעצם מנסה לאפטם את הנחיתה. העדכון של הפוליסי נעשה על ידי ניסוי וטעייה, עד שאנחנו מוצאים את הדרך הטובה ביותר לשליטה בתנועה של הרקטה. אז אתם יכולים לעבור למטלה ביחד איתי, הוספתי לכם בקישורים את הקוד ואתם מוזמנים להוריד אותו. אנחנו נתחיל בלהגדיר את הסביבה שלנו. אנחנו מייצגים את החללית שלנו כדיסק עגול עם 3 דרגות חופש. לחללית יש 2 מדחפים, מדחף קדמי ומדחף זוויתי. כוח הכבידה מופעל באופן מאונח כלפי מטה ואנחנו לא מתייחסים כרגע להשפעות אווירודינמיות על גבי הסביבה. המטרה שלנו היא להנחית את החללית בראשית הצירים על גבי הקרקע. אנחנו נגדיר את מרחב התנועה שלנו כשאנחנו מקבעים את הגבולות עבור ציר ה-X וציר ה-Y. יש לנו שוב את מיקום הנחיתה שמוגדר כראשית הצירים וכוח מקסימלי שאנחנו יכולים להפעיל על המדחפים של 8.5 ניוטון. זמן הדגימה שלנו יהיה 0.1 שניות. כשאנחנו מתייחסים לסביבה ב-reinforcement learning, אנחנו מתייחסים אליה מנקודת המבט של הסוכן, כלומר המערכת כסביבה. אנחנו מצפים לאסוף 7 פרמטרים שמייצגים את המערכת, כמו מהירות, מיקום, זווית, חיישן מזהה לסוג הנחיתה, ומנרמלים את כל ה-observations לטווח בין מינוס 1 ל-1. בתחילת כל סימולציה, הרקטה תצא מנקודה רנדומלית בזווית מסוימת, אך בגובה קבוע של 100 מטר. פונקציית הגמול שלנו מוגדרת מסט של משוואות שמשקללות את המיקום, המהירות, המרחק מהקרקע והפעולה שנבחרה בזמן T. כשפונקציית הגמול היא בעצם אחד הפרמטרים שהכי חשוב לנו להגדיר, ואם היא תהיה מתירנית, אז הסוכן לא יענש מספיק על דברים שנחשבים לעבירות, ולהפך, לא ילמד אף פעם מה נכון. הסביבה שלנו מיוסמת על ידי קלאס מסוג רוקט לנדר, שבעצם מתבסס על קלאס מטלבי שמאתחל סביבה של reinforcement learning. בואו נסתכל על הפרופרטיז של הקלאס שלנו. יש לנו ייצוג עבור מאפיינים יבשים של הרקטה, כמו מסה, רדיוס, גבולות של כמה כוח נפעיל, צעדי זמן והתחול משתנים. בואו נסתכל על המתודות של האובייקט שלנו. יש לנו מתודות מסוגים שונים ונתחיל עם הפונקציה של הקונסטרקטור. כאן אנחנו נעזרים בפונקציות מטלביות על מנת להגדיר את האובזרוויישן והאקשן שלנו, ולבסוף אנחנו יוצרים אובייקט שהסביבה מתבססת עליהם. אנחנו מבצעים גם מתחול עבור האובייקט שלנו. בנוסף, יש לנו 3 פונקציות עיקריות שישמשו אותנו הרבה. ה-update action info, בפונקציה הזאת אנחנו מעדכנים את סט הפעולות הסופי שניתן לבחור מתוכו את הפעולה הבאה. פונקציה נוספת היא פונקציית הדיינמיקס. הפונקציה הזו נועדה לחישוב נגזרות למיקום, כוחות ומהירות של הרקטה בכל איטרציה. אותה פונקציה תפעל במהלך סימולציית פונקציית הסטפ, שתכף נראה אותה. ופונקציית הסטפ, הפונקציה הזו מחשבת את הנגזרות של האיטרציה הנוכחית ועבור האיטרציה הבאה. בהינתן פעולה מסוימת, ככה אנחנו בעצם יכולים לחשב את תנאי הנחיתה, את פונקציית הגמול, ולהבין אם הגענו לקרקע או עדיין לא. אז כמו שראינו באפדייט אקשן אינפו, אנחנו מגדירים סט של קומבינציית פעולות אפשריות עבור הכוח שמופעל על המדחפים, הם אלה שמייצרים את התנועה, ואנחנו הולכים להשתמש בסוכן מסוג PPO, שמבוסס על אקטור וקריטיק פוליסי, ולכן אנחנו צריכים לייצר 2 פונקציות שמייצגות אותם. עבור האקטור והקריטיק שלנו אנחנו נשתמש ברשתות נוירונים בעלות משקלים רנדומליים שאנחנו רוצים לאזן תוך כדי האימון. אנחנו נתחיל בבניית רשת עבור הקריטיק שלנו. הנתונים של ה-observations הם נתונים נומריים ולכן אנחנו משתמשים בשכבת feature input layer כשכבת קלט. על גבי אותם observations אנחנו נשתמש בשכבות fully connect ורלו לעיבוד הנתונים והורדת הממדים עד להחזרת פלט שמייצג את פונקציית הגמול המצטברת עבור הקלט שהתקבל. אני רק רוצה לציין שאומנם כאן השכבות נכתבו על ידי קוד, אבל יש לנו ממשקים אינטראקטיביים כמו ה-Deep Network Designer, שדרכו אנחנו יכולים להרכיב את הרשת באופן אינטראקטיבי, או לקחת רשת קיימת ולשנות אותה בהתאם לצרכים שלנו. לאחר שעשינו את כל ההתאמות, אנחנו יכולים גם לייצר קוד MATLAB מוכן, ולהשתמש בו בשימוש חוזר מתי שנרצה.
באותו אופן אנחנו נגדיר רשת עבור האקטור. הרשת מקבלת 7 אינפוטים ומחזירה 2 אינפוטים שמייצגים את ההצטברות לבחירת צמת הפעולות של המדחפים. בדומה לאימון רשתות עבור תהליך דיפ לרנינג, גם כאן אנחנו מגדירים אופציות לתהליך האימון עבור האג'נט שלנו ואופציות נוספות לאיטרציות האימון עצמו. שימו לב שגם כאן אנחנו יכולים לאמן על גבי תצורות שונות, CPU, GPU, קלאסטר וקלאוד, להצעת הביצועים של שלב האימון. ואנחנו יכולים לראות את תהליך האימון דרך הגרף. הקו הצהוב מייצג לנו את השיערוך של פונקציית התגמול על ידי הקריטיק. הקו הכתום מייצג לנו את התגמול הממוצע. יש לנו חלון מיצוע שאנחנו מגדירים כחלק מהאופציות של האימון. אצלנו מוגדר כ-100, והקו הכחול מייצג את פונקציית הגמול של כל אפיסוד, מאוד מאוד דומה לרעיון של אפוקים. אנחנו גם דיברנו על זה שהסוכן שלנו הוא סוכן שהוא משולב, שמבוסס על agent וקריטיק, אבל חשוב להדגיש שבסוף האימון אנחנו נשארים רק עם הפוליסי שתכיל בתוכה את המודל המתמטי עם כל הפרמטרים שנדרשים. בואו נריץ קודם כל סימולציה ללא אימון ונראה את המצב ההתחלתי של המערכת. אנחנו רואים שהשליטה ברקטה אינה טובה, וכאן כבר אחרי האימון אנחנו רואים שיש שיפור משמעותי ורוב הנחיתות כן מתכנסות לנקודת הראשית. אז בואו נסכם. הסביבה שלנו היא בעצם רקטה. יש לנו פונקציית גמול שמחושבת על ידי שקלול ה-observations שמתקבלים מהסביבה. הפוליסי שלנו מבוססת על קריטיק ואקטור שבוחנים את המצב של הרקטה בין איטרציות עד שהיא מגיעה לנחיתה מלאה. הסוכן שלנו הוא סוכן PPO שאימנו אותו ללמוד איך הוא מנחית רקטה, וככה נראה המימוש של הכל יחד. אז אנחנו התחלנו בלהבין מה זה בכלל reinforcement learning ומה מבדיל תהליך שכזה מתהליכי בינה מלאכותית אחרים. אנחנו המשכנו בעזרת הדוגמה של המטוטלת ההפוכה להבין על מה אנחנו צריכים לחשוב כשאנחנו מגדירים פתרון שהוא מבוסס reinforcement learning. ואנחנו סיימנו עם דוגמה לאיך אנחנו מיישמים פתרון מקצה לקצה בגישה תכנותית. בגרסה 21A אנחנו כבר נוכל להשתמש באפליקציה חדשה שמקלה על השימוש של ממשק פיתוח לפתרונות בגישת reinforcement learning, אפליקציית ה-reinforcement learning designer. בואו נראה. אז אנחנו נכנסים לאפליקציה או דרך ה-command line או דרך ה-application. תחילה עלינו לייצר סביבה שהאג'נט יתאמן בה, כשאנחנו יכולים לייבא מתוך ה-workspace משתנים, או לייצר סביבה חדשה שהיא מותאמת אישית בעזרת טמפלטים מוכנים. מקודם אנחנו דיברנו על דוגמת המטוטלת ההפוכה, אז בואו נראה איך אנחנו מייצרים תרחיש כזה בתוך האפליקציה. אנחנו נוכל לראות את הממדים של ה-observations וה-actions בחלונית הפריוויו, ולבחור בסוכן חדש. כתלות בסביבה שבחרנו וסוג האקשן והאובזרוויישן ספייס, אם זה בדיד או רציף, האפליקציה תתאים לנו את האופציות שמתאימות עבור אלגוריתם האימון לאג'נט, ועבור מטוטלת הפוכה אנחנו נבחר באלגוריתם מסוג DQN. האפליקציה תייצר לנו DQN אג'נט עם ארכיטקטורה דיפולטיבית, אבל אנחנו נוכל להתאים את הפרמטרים של הסוכן ואת תנאי האימון בחלונית האג'נט. אנחנו נוכל לצפות ברשת של הקריטיק, ובלחיצה אנחנו נפתח את אפליקציית ה-Deep Learning Network Analyzer, ויש לנו אפשרות גם לייבא רשת אחרת ומשתנים נוספים שמאפיינים את האג'נט שלנו בהתאם לצורך שלנו. אנחנו נבחר בטריין על מנת לאמן את האג'נט, ונוכל לשנות את הפרמטרים ותנאי העצירה של האימון בסרגל העליון, ואפילו להשתמש בחומרות חזקות יותר על מנת להאיץ את האימון. נוכל גם לייצא סקריפט מטלבי שמכיל את כל הסטינגס ולהריץ את האימון מחוץ לאפליקציה. במהלך האימון נוכל לצפות בהתקדמות האימון במידה ויש לנו אפשרות להציג את הסביבה שלנו באופן ויזואלי, כך נוכל לראות איך היא מתנהגת תוך כדי האימון.
נוכל לעצור בכל שלב ולבחור אם אנחנו רוצים לשמור או לזרוק את התוצאות, כשבסיום אנחנו נקבל את התוצאות ואת האג'נט המאומן. אנחנו גם יכולים להריץ סימולציות מתוך האפליקציה, פשוט נבחר בסביבה שלנו, ואז נוכל לצפות ולחקור את התוצאות שמתקבלות לאחר הסימולציה. אז כמה דברים חשובים שהייתי רוצה שתיקחו מהיום. יש לנו אפשרויות חדשות לפתרונות עבור בעיות שהן מורכבות של בינה מלאכותית. זה לא דבר טריוויאלי. נכון שאנחנו לא מדברים על קופסה שחורה, ושאנחנו חייבים להכיר את המערכת שלנו טוב מאוד, אבל אנחנו יכולים להטמיע פתרון מקצה לקצה, בעזרת תרחישים שהם כבר מוכנים, למגוון סימולציות שכבר קיימות בדוגמאות של הטולבוקס. סימולציות הן המפתח להכל. אלגוריתם של reinforcement learning לומד על בסיס ניסוי וטעייה. ככל שאנחנו חווים יותר מצבים, כך אנחנו בעצם לומדים טוב יותר להבחין בין מה נכון למה לא נכון. מטלה וסימולינק מאפשרים לנו לסמלץ מקרים שבלתי אפשרי לבצע בפועל. גם כשאנחנו מדברים על הרבה מאוד איטרציות, אנחנו יכולים לשלב את זה עם כלים שיאפשרו לנו להאיץ את הסימולציות ולאמן במקביל. ובניגוד לשיטות מסורתיות של machine learning, ששם אנחנו מסתמכים על הדאטה שאספנו, בשיטה של reinforcement learning אנחנו מייצרים את הדאטה תוך כדי הסימולציות באינטראקציה שבין האג'נט והסביבה. אז לאן אתם ממשיכים מכאן? בגרסת 2019A אפשר בעצם להתחיל לפתח פתרונות שהם מבוססים reinforcement learning עם כל מיני אלגוריתמים ופונקציות שכבר מוכנות ויעזרו לכם להתחיל עם agents או בנייה של custom agent. אתם תוכלו למצוא הרבה מאוד דוגמאות באתר של MathWorks לאפליקציות מגוונות, וכמובן יש לכם גם את הדוקומנטציה עם פונקציות והסברים על אופן הפעולה. אני מזמינה אתכם גם להיכנס לבלוג שכתבתי לא מזמן באתר שלנו, שמסביר איך אנחנו מתחילים, ומפנה אתכם ל-on-ramp חינמי של כשעתיים על איך אנחנו מבצעים reinforcement learning במטלאב. אז תודה רבה רבה על ההקשבה, אתם מוזמנים לשאול אותי שאלות ב-Q&A, ולהמשיך אחריי לסשן של אורן על הטמעת תהליכי בינה מלאכותית על חומרת אמבדד.